נו, תכירו את רוי גלבן, בן 17, מרמת השרון. שלום רוי. שלום. בוקר טוב. ובגיל 17 הייתה לך, לא בגיל 17, מזמן, הייתה לך מחלה נדירה. כן, 1 ל-10,000 בערך. כן, שנקראת? מחלת הפרטס. שמה היא עושה? היא בעצם, מסיבה לא מובנת, גורמת לנמק בירך, אצלי זה היה ברגל שמאל, וחליתי בה במשך 2 שנים, היא מובילה להמון כאבים, ובגלל שיש נמק ולא מגיעה זרימה של דם, אז גם הרגל לא גדלה כל הזמן הזה, ונותרתי עם פער בין האורחים של הרגליים. של כמה? מספר סנטימטרים, אני לא זוכר בדיוק, כי מדדו לי אותו לפני הרבה זמן, אבל לא רואים את זה עליי, אני לא צולע, אבל זה כן משפיע. ובעיקר עם מה שאני עושה כרגע. שזה מה שאתה עושה כרגע, זה רץ, ספורט. כן, אני התחלתי לפני 30 שנה בסגר, כשהודיעו שאסור לצאת מעל 100 מטר, אלא אם כן אתה עושה ספורט יחידני, התחלתי באמת לרוץ. בוא נדבר רגע, אבל נחזור למחלה הזאת שליוותה אותך בעצם זמן משמעותי בילדות. באיזה גיל חלית? מגיל 2.5 עד 4.5. יש לך איזשהו זיכרון של זה? כי היית נורא נורא צעיר. אני לא זוכר אותה, אבל היא באמת גרמה להמון כאבים מסיפורים של ההורים שלי. בהתחלה לקחו אותי באמת להיבדק, כי אני לא יכולתי לעמוד הרבה פעמים מרוב כאבים. אז היא באמת הייתה מאוד קשה, ולא היה טיפול. הציעו אפילו כמה אורתופדים לקשור אותי למיטה. הורים שלי סירבו. טוב, זה גילים קריטיים לגדילה. פשוט החלמת יום אחד. כן, ולא, היא עוברת לבד. וככל שמקבלים אותה בגיל יותר צעיר, האפקט פחות רע. ובאמת קיבלתי אותה בגיל צעיר, אז אני לא יצאתי עם נכות מאוד משמעותית. אבל כשאתה עומד, זה ממש, רואים את זה? אתה על העוקם? רואים את זה קצת. אני לפעמים מרגיש את זה שאני מסתכל במראה, אבל זה לא משהו מאוד משמעותי ויזואלית. וזה משפיע לך אבל ברמת התפקוד? בחיי היום-יום זה מתלווה לפעמים אני קם עם כאבים בירך, אבל מאז שהתחלתי באמת להתאמן, זה נהיה יותר משמעותי ובאמת היווה אתגר יותר גדול. תשמע, אני רואה איך אתה רץ, אתה נראה רץ כמו כל אדם, סימטרי, ישר, למרות שאתה רץ בעלייה, אולי זה נוח לך יותר, בגלל הבדל באורחים. יש איזשהו הבדל, אתה מרגיש משהו, כואב לך אולי באגן או בגב, בגלל שזה לא סימטרי? מאז שהתחלתי להתאמן והחלטתי שאני באמת הולך על המשימה הזאת של לעשות ריצה מאוד מאוד ארוכה, ההשפעה היא בגלל שרגל שמאל שלי יותר קצרה, אז יש לה את הנפילה של כמה סנטימטרים יותר מרגל ימין. אז רגל ימין שלי תמיד בסדר, עם רגל שמאל היה לי מלא פציעות ספורט והתמודדתי עם הרבה. אורתופדים אפילו המליצו לי לשים הגבהה בנעל שמאל, אבל הרגשתי שזה לא טבעי והחלטתי לנסות באמת לעשות עם נעליים רגילות מה שאני יכול. אבל אתה דווקא הולך לספורט, שזה משהו שהכי מאתגר אותך בגלל המצב הגופני שלך. נכון, כי זה באמת, גם עם כל השעמום של הסגר, הרגשתי באמת שזה רעיון טוב לקחת על עצמי כזה פרויקט גדול. ואתה הולך לרוץ מרחק מטורף. כן, אפשר להגיד. מה זה אפשר להגיד? מירושלים לרמת השרון? כן. כמה קילומטרים זה? זה 65 בערך, אני לא בטוח. וואו, והתחלת... זה ריצה אחת? כן. והתחלת לרוץ רק לפני 30 שנה, כלומר זה די... כן, אבל אני מקדיש לזה את החיים שלי. כמה זמן ייקח לך? אני מניח שבין 7 ל-8 שעות. אני... וואו. ויש גם התנדבות בעניין הזה. כן. כן, אז הרעיון הזה הגיע מזה שהחלטתי קודם שאני רץ בשביל האתגר המנטלי ופיזי שלי, ואז החלטתי שבגלל שאני לא עושה מרוץ רשמי, אני אתרום איזה סכום של כמה מאות שקלים לאיזושהי עמותה. והתחלתי לברר על עמותות, ואז התברר לי שעמותת יד שרה עושה עבודה מאוד מאוד חשובה שכוללת לייבא מכונות הנשמה והשאלת ציוד רפואי שהם עשו גם לפני הקורונה. אז החלטתי שאני רוצה לתרום להם, ואז שהבאתי את הרעיון למחנכת שלי, אמרה, אולי תפתח גיוס המונים, ותכריז, אני רואה, אני הולך לעשות משהו באמת יחסית קיצוני, ואני אשמח אם אנשים אחרים יכולים לתרום. פרסמנו את זה בשבת, כרגע אנחנו עומדים, אני חושב, על כמעט 18,000 שקל. וואו. אנחנו רואים גם עכשיו על המסך את הגיוס שפתחת, וכל מי שרוצה יכול להיכנס ולתרום. ואיך אתה מתכונן לקראת האתגר הזה ביום שישי? ריצה של 65 קילומטר? אז כרגע אני בעיקר נח, אני סיימתי את האימונים המאוד אינטנסיביים לפני בערך 3 שבועות. יש מישהו מקצועי שמתלווה אליך בדבר הזה? לא, אני קראתי הרבה באינטרנט וניסיתי... למדתי לרוץ באינטרנט. אני רוצה להכיר את ההורים שלך, כי הם עשו עבודה באמת יוצאת דופן. כן, כן, אני חייב להם. לא, זה קרדיט שלו, מה זאת אומרת? הוא רץ. לא, לא, זה הכל מהבית. לא, זה הכל. גם אבא שלי רץ, הוא לימד אותי הרבה. מדהים. יש לי מלא צירופי מקרים עם הבחור הזה כרגע. כן? כן, 2. 1, אבא שלי מתעדף ביד שרה, ו2, אבא של אבא שלי, סבא שלי,
הייתה לו רגל אחת קצרה. וואו. מהמלחמה אבל, ממלחמת העולם השנייה. זה לא כל כך דומה, אבל הוא שם את ההגבהה הזאת, אגב, זה מה שפתר לו. אבל בסדר, כל אחד ההתמודדות שלו. תשמע, שיהיה לך בהצלחה. איך אתה מסתכל קדימה, הצבא? אז הצבא, אני לא מבין עוד מה קורה איתם. כן, הייתי מחויב להגיד להם על זה, גם אם אני עדיין מסוגל לעשות ספורט והכל. היית רוצה לעשות בוודאי שירות משמעותי, כמו שאני רואה אותך כאן. כן, אבל אני עוד לא יודע מה קורה עם זה. אני מעדיף לא לדבר על זה פשוט. טוב, נאחל לך שמה שתרצה זה מה שיתממש. כמובן, שיהיה לך המון בהצלחה. אני ממש נפעמת ממך, כל הכבוד, שיהיה המון בהצלחה. עכשיו, דרור, ייגש לערוך ניסוי. אני מכולם? אתה מכולם, אני במשולים, אתה בניסויים. הוא כך סטריאוטיפי, דרור.